תומי, הלו! ההכתרה עכשיו, ההכתרה מתחילה! ישראלי! איזה הכתרה? ההכתרה עוד שנייה! מה יש לכם מוזר? ישראלי! ההכתרה עוד שנייה! קומו כבר! ההכתרה עוד שעה מתחילה! אתם אמורים להתחיל! איזה הכתרה? איזה הכתרה? מה יש לכם? שלנו? שלנו? אתה אמור להתחיל כפרה, אתה פותח את הטקס, אתה יודע. עליי? כמה חצי? אנשים? לצור, רוצו, כנסו מהר. חבר'ה, בואו נזוז. כן, אני בעד. יואו, גמור. זה היה אני איזה אימון דפקתי אחי, משהו לא נורמלי. וואו אחי, באמא שלי שאני מסריח ברמות. וואלה, אני מרגיש כאילו לא התקלפתי איזה שבועיים. יואו אחי, אני דביק רצח, אתה לא מאמין אחי, קטע מפחיד. מה יש לכם? אני לא כזה מסריח. בטח, אם היית מפליט את הליפול, אז בואו נעמוד עליו, גם אתה היית מסריח. עדן, מה אתה רוצה? לא. בוא, פגר. יאללה, חבורה של בכיינים, יש אנשים שמתקלחים פעם בשבוע, במקרה הטוב. יאללה, גם כן אתה שחר וההגזמות שלך אחי, כל פעם מגזים. באמא שלי, יש לי בן דוד אחי באיזה ישיבה, בני ציון, בני צבי, משהו כזה, ביישוב, משהו, לא יודע. נו הם מתקלחים פעם בשבוע, וגם זה באיזה בור. על האמת, כאילו בור וזה? כן, והם גם לומדים באיזה 7 בבוקר עד 7 בערב. מה? אחי, זה גזיליארד 1000 שעות, אחי. וואלה אחי, בטוח הם כל היום בטלפונים. איזה בטלפונים? אין אצלם סמארטפונים, כולם שם עם שיחות והודעות. ואיזה סנייק. נשמע לי חבר של חנונים חסרי חיים. דווקא לי נשמע חזק. אחי, הם כל היום בפנימייה, יושבים, חבר'ה, נהנים. מה, אתה בא לחנך אותנו עכשיו? מה יש לך? היום באמת מתלהב. בוא נראה אותו שרות שם איזה שבוע אחי. נראה אותו. וואלה, קורץ. מה אחי, מה יש לך אחרי זה? חשבתי את זה, זה איזה 15 שעות. וואי, כואב לי הראש. וואלה אחי, מה יש לך? היום הוא מתלהב מזה. בוא נראה אותו שרות שם איזה שבוע. וואלה, אם אתה מצליח איזה עד שלישי הבא ככה בלי שיעלו עליך, וואלה קונים לך איזה אייפון 15 פרו מקס. מה, אתה רציני איתי? זה מלא כסף. אחי, במילא הוא לא יצליח, מה אחי? וואו, אחי, אתם יודעים מה זה הזכיר לי? פעם אחת התערבתי עם איזה חבר עם ירד גשם. ואז אתם יודעים מה קרה? ירד. טוב, יודעים מה? על אייפון 15 פרו-מקס אני הולך. מה? אתה דפוק, מה הפרק שלך, אחי? מה יש לכם? על אייפון 15 פרו-מקס אני הולך על זה, אחי. אל תלך לישיבה הזאת, נו אחי, מה? יואו, אחי, בטח שכן. יש כזה מטורף, אני הולך על זה. תנמיך ציפיות, תנמיך וואלה אחי, ציפיות. ניתן לך איזה שבוע. וואלה אם אתה גבר, בוא נראה אותך. יאללה, בוא, אחי, בוא. אבל אחי, אל תתחרד לנו, כן? יאללה, בוא, אחי, בוא. יאללה בואו. בוא בן. תקשיב אחי, אין לך סיכוי, וואלה אני אראה אותך נופל. מי הגיע לביתי? בוא שחר, ברוך הבא, בוא כנס. בוא, אתה יכול להניח כאן את התיק. כבר אני אביא לך משהו לאכול ככה, לעשות ברכה.
נו, אז מה שלום אבא? בסדר, מצוין. נו, אז מה מביא את אחייני האהוב עד אליי? אני צריך עזרה במשהו. עזרה ממני? במה אני יכול לעזור? האמת, וואי, זה סיפור קצת מוזר. אני לא יודע אם אתה כל כך אוהב את הרעיון הזה, אבל אתמול התערבתי עם חברים שלי, אם אני אצליח להגיע לישיבת בן צבי, בני ציון, משהו כזה. ישיבת בני צבי? כן, בן צבי, שאני אהיה שם שבוע בלי שיעלו עליי. אני לא יודע אם זה ילך, שחר. טוב. מה אומר עכשיו? שהכל נהיה בדברו. הכל נהיה בדברו. תחשוב על זה, דוד אברהם. אהרון. תכלס רק טוב יצא מזה. אני אכיר אנשים חדשים, אני אחשף למקום שלא ראיתי. אני מבטיח לך שלא יצא מזה רע. טוב, בסדר שחר, אבל תיזהר, דיר באלק. בוא, נתחיל בלטפל במראה שלך. בוא נראה מה יהיה. זה מכנסיים שאפשר ללכת איתם. מאוד שחר, רק חולצה בחוץ מכנסיים. עכשיו אני הולך בתורתי. טוב, אפשר ללכת? רגע, רק התחלנו, בוא שב, יש לנו עוד הרבה מה ללמוד. טוב, היום נתחיל בתפילה לא יותר מדי מסובך בשבילך. תראה מה כולם עושים ותחכה אותם. אוכל אתה גם תסתדר, הם מברכים לפני האוכל, תחכה אותם גם, הכל בסדר. סדר בוקר אתה צריך להיות חד, בוא תראה. תעשה. תגיד, יותר גיוץ ממש, יפה מאוד. יותר בעדינות, שלא תוציא את מצוין. עכשיו, כדי להשתלב כמו שצריך, אתה צריך ליזום דברים, אתה צריך לייצר, להתחיל שירים בעונג שבת לדוגמה. אני לא מכיר שירים. בוא אני אלמד אותך, יש איזה שיר להיט. אתה תתחיל אותו, ימותו עליך, יעריצו אותך. זה הולך ככה. ואתה בנים שירו שירו, ואתה בנים שירו למלך, ואתה בנים, לגץ תוך כדי, שירו למלך. אוקיי. ימותו עליך, שחר. עכשיו אתה מוכן לצאת לישיבה. בוא, תרד לחיזמה, שם אל תתעסק באוטובוסים, תיקח טרמפים, הרבה יותר מהיר, אתה תגיע בשניות לבני צבי. בהצלחה שחר. תודה אברהם. בוא, היכנס. אני מעדיפה שתשב מאחורה, בסדר?
הלו, מי זה נאור? גברת, תלמיד יכולה הזה קצת רץ להנמיך? נוכח רבי אני לא יוחנן שומע כלום. ואמר לו, נאה דרשת נאור, עזוב, נו, אני לא שומע פה כלום, יש פה מלא רעש. אפשר כבר להגביר? כן, כן. גברת, התינוק שלך בוכה. אוי, נו די, נו, שילוני, עוד רגע מגיעים הביתה, די, לא לבכות חמודי. אמא פה, מה, אתה רעב? טוב, נו, עוד רגע מגיעים. אתה יכול לשים לו את המוצץ אולי? הוא אמור להיות שם איפשהו. הנה, הוא נרגע, לא? גברת, התינוק שלך עדיין בוכה. תודה רבה. בשמחה. יאלוי, אני לוקח את החלק של חננאל. לא, מה, אני כבר לקחתי. נו מה אתם רציניים? חנן בכלל באבא כחוש, כבר חודשיים הוא מקבל רק גזר. רגע, אתה לא אמרת שאתה לא אוהב את העוגיות האלה? אחרי שבארוחת צהריים יש דג, אז אפשר לאכול אפילו את המלכודת עכברים הזה. מה יש לך נגדם? תשמע, יחלוקו. אהלן חבר'ה. מי אתה? אתה הרם שלנו היום? רגע, אתה משפחת דוכן או משפחת יגר? אני? מה? מי? אני סתם תלמיד חדש פה. חמשוש? חמשומה? אני בכיתה י"א. שוויסט. בגלל זה לא זיהינו. רגע, מי זה פה? אתה הוא מהחמשוש? רגע, אני יודע, אתה בא חדש לישיבה. לא, אתה הוא שיבה חדש? וואי, כמה דברים השתנו פה מאז שהלכתי לישון. די, מה נפלת עליו כבד, תחזור לי שם. מי זה הדגיג הזה? תעשו מקום. שאני לא ירים יד, זה לא ייגמר טוב. מה עם איכות הסביבה? עדיף שתשאיר את היד שלך למטה. או, סחר, הנה אתה. יפה לך הכיפה. מאז שחיפשת אותה. אתה מכיר אותה? כן, חברים, תכירו. סחר, בן דוד שלי. הוא בא לראות בישיבה. בוא סחר, אני אראה לך את החדר שלך. וואו, איזה חדר מטורף. כן, אנחנו מאמינים פה בתורה מפוארה בכלי מפואר. לא סתם ההורים שלנו משלמים 1,800 שקל בחודש. וואי, נגמרו להם המים חמים. מה השעה עכשיו? רק 11. איך אתם מתכוונים להתקלח? מי אמר שאנחנו מתכוונים להתקלח, אחי? הכל טוב. התקלחנו כבר השבוע. בוא'נה, מה זה החלוק הזה? אין לך בגד קלחת? נתן, שוב באת והשטויות שלך, שחרר. הבן אדם הרגע הגיע, מה אתה חופר לו? אגב, שחר, תפילה מחר ב7. זה לא בדיוק בשחר. הוא עושה ככה עם הידיים. מה, אתה גנוב? זה בסוגריים, לא קוראים את זה. מה בסוגריים, אחי? זה לא בסוגריים. אז אתה לא עברת על הטקסט, תסתכל, זה בסוגריים. אופס. נו, לא שימו לב, אחי, הכל טוב. טוב, מה זה לא ישימו לב, אחי? זה מצולם. אבל קוראים רק את המרובעות. אתה לא אמור לקרוא את זה, לא משנה, אל תתבטן שלי עכשיו, בסדר? מה, אתה עם טקסט ואתה טועה בזה? מה, אתה גנוב? תתחילו מההתחלה. נתן, שוב אתה והשטויות שלך. שחרר את הבן אדם, הוא רק הרגע הגיע. אגב, שחר, תפילה מחר ב7. זה אמנם לא בשחר. שחר. צריך להגיע מוקדם לבית מדרש. אגב, בכניסה לבית מדרש יש שכבות מאוד מאוד מעניינות בנושא תרומות ומעשרות בראי הגאולה החסידית. אם אתה רוצה, זה לא עולה הרבה כסף, כדאי לך ללכת. אגב, כשאני נזכר בכסף, אני מטרים כסף למקווה, כדאי לך לתרום, זה זכויות, מצוות וזה, וגם המקווה זה אחלה מקום ללכת כשאתה רוצה להתקלח בשקט, כאילו, בלי אנשים חופרים כמו נתן. ואז אתה קורא לי חפון. הרגע דפקת לו הרצאה של חצי שעה. רגע, באיפה אתה? אני עם תיכון מקיף מגשימים. מה אמרת? אמרתי ישיבת כיסא רחמים. מגניב. יש לי שם בן דוד, עמוס חנטייב, מכיר? נראה לי שבטח.
אין סיכוי שפספסת אותו. ברוך השם, הוא חנטייב, חנטייב. כשהוא יושב על הכיסא אתה מבין למה זה ישיבת כיסא רחמים. כן, לגמרי. לילה טוב, שחר. לילה טוב. לילה טוב, נתן. מה השעה עכשיו? למה אתה ער בשעה הזאת? 4 לפנות בוקר. מה? תפילה? מה תפילה? מה? אני קם לשומרים לבוקר. אור חדש על ציון ומצא כולנו נראה לאורו, אור חדש ומצא המאורון, אהבת אדם.
מסופר על בעל שם טוב שהגיע אליו איזה בחור אחד. זה מזכיר לי סיפור נוסף. פעם אחת הגיע אלינו, בקהילה שלנו, בכנסת, יהודי שמאוד רחוק מתורה ומצוות. דיברנו אותו שמחה, עשינו לו מסיבת סידור. באמת, שיהיה לכולנו בוקר טוב של עבודת השם בשמחה. אפשר לשבת? בוקר טוב תלמידים. בוקר טוב הרב של עבודת השם בשמחה. בסדר? הריף מחדש כאן חידוש יפהפה. תפתחו את הריף על העמוד. טוב. טוב, דיברנו פה על כחש בשר, כל הסוגיה שם. בסדר, יש תמיגו, יש כל העניינים. טוב, לפי זה, לפי מה שהריף אומר, בעצם אין הסברה של המיגו. למה? הוא אומר, כתוב בכמה מקומות בש"ס, כל מקום שנאמר עליו מיגו, שנזכרתי, המהרש"א בדיוק מדבר על אותו חידוש. בואו נפתח, זה יותר ברור במהרש"א. מהרש"א בבקשה. מישהו פתח את הראש בעמוד? אני. מה אומר? את האמת שזה היה מזמן, ראיתי כוכבים. אוי, אתה מתחוכם, לפחות סביבת חיים יש בך. אומר המהרש"א גמרא בתרגיל כולי. לאוי לה, לא יעליך, שביר. כל שפעולתו איתך. אומר ויש לדקדק. ותלת כולי לעולם לא יעליך שכר שכיר כולי. אומר ויש לדקדק. דקדוקים זה דבר חשוב מאוד, אומר המהרש"א, שימו לב. דאמרתנא דמתי דינם יעליף בהמה וכלים. מגזירה שווה. אחיה, מה זה שם מתחת השולחן? הרב, אני פשוט חישבתי שטח של סוכה לפי החזרים שלי. של כוח. אבל הרב תשתתף לי את התרגיל. חברים, זה לא הזמן למתמטיקה, אנחנו עכשיו לומדים מהרש"א, אתם קולטים את המהרש"א? הרב, אפשר לכבוש שכר שכיר כשהעבודה הייתה בלילה? כי אני ראיתי ברמב"ן שהוא כותב שם שלכאורה אפשר, אבל נחלקו בפוסקים, כאילו ככה ראיתי, נגיד במקרה של שני סוחרים שנזכרו כאילו בשכירות ששכרו אותם, אז כאילו... תוריי, וללמוד אני צריך. הרב, כתבתי פה בהערות של הסיכומים של מה שאמרת, לא, לגבי סוחר שכר שכיר ב... אבל הרב, יש בעדות וציונים. זה לא אותי עכשיו. אז הרב אפשר לבוא אליך בערבית? אני הכי לא חוברת. זה לא היה שם? שם? חבר'ה, היום השומר יצא פסיכי. באורז זכח, באורז זכח, ויצא שמן. נו שחר, מה אתה אומר? איך יצא העוף? מה יש
שלך? מה אתה בשוק? אחי, זה כנף, זה לא שוק. שומעים את מה שאני שומע? Listen and grow. שחר, מה אומר? ברוך השם, ברוך השם, האמת ש... הופה, ברוך השם. בוא'נה, נהיית לי צדיק, נודר. בלי נדר, כן, משתדלים. בכל מקרה... קיצר, נו שחר, איך הולך עם הכננות שם? עם מי? נו, החברים החדשים שלך, אלה עם החוטים והמכנסיים. חוטים מהמכנסיים? מה, אתה מסתלבט? זה לא חוטים, זה ציצית. בוא'נה אחי, לא יודע מה נעלבת. נראה לי נדפק לך המוח מכל הדוסים האלה. קיצר אחי, מה קורה עם ההתערבות? התערבות? הלו? אתה מבין שחר? אנחנו פה בישיבה כמו להקה ענקית של פינגווינים, כמו סיר חמין, שיש את תפוחי האדמה, יש את הקטניות, יש את הבשר, אבל בסוף כולנו צ'ונט אחד גדול. מה? מה אתה בשוק אחי? שמח, רבנו לא אהב את זה. מזמור לתודה. שתוק רגע. באמת סליחה שעשיתי לעזור לחבר. סליחה שהפרעתי לנתן שלנו להתבודד. בסדר, אם לא רוצים אותי, אני אצא. עונה אליו או משהו. דודי, מה אתה נעלב? דודי! נעלב. לא יודע מי זה היה, אבל הוא אמר משהו על התערבות. התערבות? מה אתה מדבר? כן, משהו כזה, לא הבנתי בדיוק. גם זה מוזר, הוא כל פעם, גם בנטילת ידיים. גם בתפיל ראיתי שהוא לא יודע להניח. הוא, אחי, כמו זה מישהו כתובת של חב"ד נטילה. הוא מניח כמו... שמאלי על יד ימין, אחי, זה מוזר, אחי. אתה מבין? הוא לא בחור רגיל. אז הוא שב"כניק. לא, מה קשור? אני אומר שצריך לבדוק האם הוא בחור רגיל משלנו שבא לבדוק את הישיבה, או שהוא סתם איזה דגים. או שהוא שב"כניק, למה שהוא לא שב"כניק? לא הבנתי. כי הוא לא שב"כניק, בסדר?
אתה רואה גם על פי איך שהוא מתנהג. נו, איך שהוא מתנהג, אתה בדיוק רואה שהוא שב"כני. לא, הוא לא שב"כני, בסדר? הוא לא שב"כני. בסדר, אז איך נדע? תשמע מה נעשה. אבל דודי, בחייאת, שום מילה לאף אחד, סבבה? מבחינת כבדהו וחשדהו. כן, מה שאמרת, מבחינת תפסהו ושחטהו. נו, אז מה איתך? יאללה, שבת היום, אתם באים? יואו, נכון, שבת. שחר, אתה עושה 9 קבין או שאתה בא איתנו ל-40 שעה? בא איתכם, אבל זה רחוק, למה אני צריך להספיק להתקלח. יואו, אחי, אתה לא מבין. יש לנו מקלחות חמות, סידרו בדיוק מה שאתה צריך בשביל לצאת נקי. טהור. וואו, איזה שיבוב. מגיע עכשיו. אתה מגיע ככה כאילו? כאילו שמפו, המגבת וזה? כן, ברור. וואו, גדול. רגע, תכיר, זה עמית. מה זה הריח הזה? לא אמרתם שלא משנים את זה? לא לעבור את המדרגה הרביעית, לחזור! אבל לא מסכים! הלו! הלו, לא לעבור את הקו האדום! למרוח את הקרם הגנה בבקשה! אחלה מקווה יש לכם. אתה מכיר אותה או בסוף? די, שתוק כבר, נו. אני לא יודע, לא הבנתי מה הולך פה. בני צבי נשמות, אחרי הרבה זמן שאני עוד לא מפנים, הגיע הזמן לשבת, לכתוב לחברים ועל הזיקוקים שלי. בא לי לנסות להסביר בקצרה על הסריטות בישיבה, ואת האמת ששום דבר פה לא מזכיר לי את השגרה. שומעים? אז מה עם הרמים בישיבה? גויסו! ואיפה השביסטים בישיבה? נעלמו! ומה עם המים החמים? קפוא! וואי, איזה בלגן. ומה עם החמשישים בישיבה? מילים! וכמה שישיסטים בישיבה? ערים! ומה עם המדריכים בישיבה? חפשים! וואלה, נראה לי שאין מתמודדים. אבל אני מת על הישיבה, ואיך על כל נושא יש מתחכם, ואיך תמיד חסר לי שעות שינה, לזה שלא נותנים להירדם. שטייגר! אז אכבתי כפרות, הכל פה בלגן, אבל תגידו, אחים שלי, יש איזה מבצע לעניין? בטח לא משהו קטן. יש דג לשבת ובשיננתם ושומרים פעמיים, ואיך כולם לומדים לפני שפתחת את העיניים. תגיד איך הגיבוש בין מחזורים מדהים! יש שאריות מהפסנתר תקשיב! ואיך הניקיון בשירותים. השירותים חייבים איזה גושפנקה, אולי קצת קשה בפנימיה. טעות! ומה עם השמועות על קצת שחיקה? חלטות! יהיה גם הכתרה לפנתיאון? בדוק! וואי, זה טיל? בכל זאת אין במוביל, אבל אני מת על הישיבה, איך האווירה של חברים, אבל באוכל בישיבה פתאום מועל של מחזורים. יאללה!
אני מת על הישיבה, ואיך על כל נושא יש מתחכם, איך תמיד חסר לי שעות שינה, לזה שלא נותנים להירדם, אבל אני מת על הישיבה, איך האווירה של חברים, אבל באוכל בישיבה, פתאום מורל של מחזורים, יאללה! לכו לרעננה, לא, נריע לסורי שלנו. נמצא איתנו כאן באולפן החזן אבנר. שלום לך אבנר. שלום. אבנר, ספר לנו בבקשה את סוד ההצלחה שלך. אני הרבה זמן כבר בתחום. אני כל שבוע מגרגר את השקשוקה בארוחת ערב, והמוטו שלי בכללי זה להתחיל הכי גבוה שאפשר, ומשם רק לעלות. שלום לך, בתור נציג הדו-חפים, אני חייב לשאול אותך שאלה שאני בטוח שרבים היו רוצים לשאול אותך. מה לעזאזל אתם עושים שם ליד החזן? תשמע, כאילו, שאם, אתה יודע, החזן ייתקע, אז אנחנו שם, שהחזן יוכל, אתה יודע, אנחנו שם, החזן יוכל להגיד שאנחנו שם. בקיצור, אני מבין שכלום. תשמע, לא הייתי אומר את זה בוטה כל כך. אתה יודע, כלום וקצת. תודה רבה לך שהיית איתנו. בבקשה. בני! ובין בני ישראל אותי לעולם. שלום לכם צופים יקרים, נמצאים איתנו כאן באולפן, חמשוש, שמיניסט ושישיסט. תודה רבה שהסכמתם להתראיין. הייתי רוצה לפתוח איתך. שמתי לב המחזור שלכם מאוד נוכח בקבלת שבת בישיבה. כן, בטח. תוכל לספר לי קצת על דרכי הפעולה שלכם? כן. מה כן? תן לה סיפור. אוקיי, אני מבין. תוכל טיפה להרחיב, מה אתם צועקים שם? מה אתם... יש לכם קו מנחה? שכם! אוקיי, יש לך עוד איזה משהו להגיד לפני שאנחנו עוברים? יוזף! אולי תסתף אותנו מי אותו יוסף ומה זה אותה שכם שאתה... למה הנושא הזה כל כך חשוב לכם? יוסף זה נראה לי ראש הלחרים מחבורת מצוות, ושכם זה משהו מהתנ"ך, נראה לי, אולי זה סוג של רוטב? אוקיי, אני מבין שיש פה איזה עניין שאני לא כל כך מבין. אתה הבנת? עזוב גבר, אתה לא תבין. כל מחזור מחדש שאתה עושה פה... אני גם הייתי ככה בשישית. זה גיל מאוד מורכב מבחינה שכלית. אפשר לומר, מאותגר. השישיסטים עושים שכבות שמחה בחדר אוכל. אתה לא תבין. ומה עם מחזורים אחרים? השביעיסטים שורפים שולחנות, פותחים מקהלה בצלצולים, והם חושבים שזה... טירוף חושים. וואי, ממש כישרונות. אבל אל תראה אותנו ככה, אנחנו באמת משתדלים להיות שותפים. תכניס אלינו שריטות, אנחנו באנו כדי לקבל שבת מקטע וזהו.
ואני חשבתי שההתנהגות הזאת זה רק בגלל הצופים למעלה. איזה צופים? עזוב, סתם פרפרים. סליחה שהתפרצתי. לא, למה? אדרבה, באנו לשמוע אותך. מה אתה חושב על התפילות בישיבה? על השילוב המיוחד בין עדות, נוסחים, סולמות, מקצבים? אני דווקא מאוד אוהב את התפילה בישיבה. השירים, הניגונים, הרבנים, החזנים, וואו, אבינו מלכנו, הכל פה פשוט כיף. איזה יופי לשמוע. תדע לך, ממש חשוב לדעת לקבל. יש כאן כל כך הרבה טוב, כל כך הרבה כיוונים שונים. אבל אם תרצה לי לשאול אותך שאלה, מה אתם מוסיפים לתפילה בישיבה? את האמת שאנחנו אחראים על כמות אנשים בבית מדרש. טוב, יש לכם משהו להגיד לסיום? תודה רבה. שכם, יוזף, אוטובוסים. צופים יקרים, אנחנו מטפלים כאן בבעיה טכנית. רגע, לא היה אמור להיות כאן גם שביליסט? לא יודע. שלום לך. אני רוצה להבין, בעצם כולכם הולכים ללמוד בחדר? תראה, ללמוד זה דבר גדול. אפשר גם סתם לשבת מול ספר פתוח. העיקר לא לרקוד. אני מבין שאתה לא אוהב לרקוד. תראה, זה משהו מהותי בשבת. בשבת נאמר שבת מנוחה. ולקפץ ולחייך זה הרבה דברים שנשמעים טוב. אבל מנוחה זה לא. ולא שיש לי בעיה עם זה. בדיוק להפך, יש לי המון בעיה עם זה. תשמע, נשמע לי מוזר. יש המון תלמידים שמדווחים על מין תחושת התעלות בכל הדברים שאתה מתנגד אליהם. האמת היא, אני לא יודע למה הם מתכוונים. לי זה מרגיש רק ירידה. ירידה בכבוד של שבת, ירידה בכבוד העצמי של האדם, ירידה במשקל. אז בעצם אתה סובל בכל האירועים, אברהם. בגדול כן, או ללוסטת. אבל זה לא מחייב. נגיד בת מצווה אני אוהב, יש את הקטע של האוכל, אבל בלי הקטע הספורטיבי. טוב, תודה רבה לך שהיית איתנו, אברהם. תודה לכם. תודה. עד כאן, תודה שצפיתם. טעים. אחלה שקשוקה. להם, למה כולם רצים? נטילת ידיים. זה מצווה חשובה הרי, לא? קודם שבת, מקדש השבי, מקדש השבי שבת. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן, אמן. מה זה הסלט החמוד הזה?
קדוש. אני רוצה להזמין את שחר להגיד דבר תורה. גברת, תלמיד הזה רץ רבי יוחנן ואמר לו, נאה דרשת, באמת. בזכות נשים צדקניות נגאלו ישראל. אתם מבינים בנות כמה זה חשוב להוקיר לבעלינו, כמה הם עוזרים לנו, כמה הם מקיימים את כל מה שכתוב בספרים, כמה זה חשוב, כל הדברים הקדושים שלנו. אתם מבינים? אין דברים כאלה, פשוט תמשיכו במה שאתם עושות. ובזכותם עתידים להיגאל. שבת שלום. יאללה שחר, אתה בא לעונש? עונש. עונש. פנין יפה, פנין יקר, באור החיים הקדוש, ויחנו ברפידים. מה זה ויחנו ברפידים ואין מים? חבר'ה, אומר האור החיים הקדוש, פנין יקר, ויחנו ברפידים ואין מים. הוא אומר ככה, מסכת בכורות, בדבריהם ז"ל אין רפידים, אלא רפיון ידיים מן התורה. יכוון הכתוב לומר שרפו ידיים מן התורה, שנמשלה למים. לזה גם השם. ויחנו ברפידים. זה באמת מצחיק. אז שנזכה לא לרפות ידינו מן התורה הקדושה, שבת, שלום ומבורך. שחר, קדימה, תתחיל איזה שיר. היה לי איזה משהו. ואתה בנים שירו שירו ואתה בנים שירו למלך לגייס ואתה בנים שירו למלך לגייס ואתה בנים שירו למלך לגייס שירו למלך. שבת שלום ומבורך. בניה, כאן, תגיע. איפה אתה? איפה אני? נדפקנו בתפילה של הישיבה 50 דקות, איפה אני? אמיצו, תכיר, לא תרתה לחבר שלי הבטלניק. או, סוף סוף פוגשים אותך. מהי מאוד. חשבתי כבר לא תגיעו.
אחי, גרינבלט העלה חזן איתי רצח. אתה לא מבין. במקום ללכת למניין של האשר. כן, וסרטל, במקום ללכת לאברהם אבי. אתה יודע שזה גומר לי את הרגליים. אתה מבין? כואב לו הרגליים, כאילו לעמוד 10 דקות באבינו מלכנו זה יותר טוב. חוץ מזה, מה הבעיה? תיסע רגע עם הקורקינט. אני משקיע בתפילה שלי, בסדר? כן, אז למה אתה כל בוקר מגיע ב-18? אתה רוצה לעשות סצנה? אתה רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? נאיה, תרגע חמוד. למה לריב? אתם גמורים מהתפילה, עצבנים, בואו נכתוב על זה סצנה, תירגעו. אוקיי. יאללה, בואו נכתוב על מישהו מהישיבה. סליחה? מישהו מהישיבה, אחי, אני עכשיו עובד על זה. אתה לא רציני איתי. מי זה? נאיה, צדיק שלי, תרגע. זה רם? זה לא רם. בואנה, עשית לי התקף לב עכשיו. תגיד, אתה נורמלי שאני אכניס לך רם להכתרה? זה יצונזר. כן. תכיר, אמיצו עם השטויות שלו. אז מי זה? זה איש צוות, אחי. אתה צוחק איתי? לא, אחי. איש צוות, על אמת. נו, ומה זה איש צוות? אבא זה לא איש צוות! אוי ואבוי. אוי ואבוי. בואנה, אתה לא נורמלי! אוי ואבוי, איזה פדיחות. אבא זה לא איש צוות! אוי, בלה צדיק, אני מתנצל. חשבתי זה... מה אכפת לי מה חשבת? זה כמו שאני אצחק על ועדת סקס יסתם בפרצוף שלך! אני יודע, צדיק. זה בתום לב. אתה דפוק לגמרי! זה בתום לב. אתה בסדר, וסרטייל? אתה בסדר, אחי? הוא בסדר. וסרטייל, אתה בסדר? אני לא יכול עם הסצנה הזאת. זה אבא שלי. זה לא עליו. זה כן עליו, אני יודע. אין סיכוי, זה לא עליו. לא יודע, אין עדיין שמות. תעיף את המחשב כבר! אהבתי. אני הולך. אני לא נשאר פה עוד רגע בישיבה הזאת. אתה לא נורמלי. יש לנו עוד הרבה עבודה והכתרה עוד שנייה. אתה בא או לא? לא, אני לא בא. ביי, הלכתי. אתה רוצה לעשות סצנה? אתה רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? ביי, הלכתי. וסרטייל! יואו. בלה, אני מתנצל. עזוב. רבתם בגללי. עזוב, זה לא רק בגללך. זה כבר הרבה זמן ככה. אמיצו, תאמין לי. אל תהיה חבר של בטלניקים. זה מסוכן. צודק. גם מי יהיה חבר שלי? כן. אז שנכתוב איזה סצנה על רמים? עזוב, בוא נכתוב. כבר במילא אין לנו עולם הבא. תאכל, זה טעים, זה מאוד טעים. זה של המאפייה, לא של טעים, תאכל. טעים, ממש טעים. עוד דג נפל ברשת, הפיתיון הזה עובד. רוג הלך לכם משהו מהימך, רוג הלך קונה את האנשים, זה עובד. ראשון לציון הנה ובירושלים כבשרת עוז ישועות עשה ובשם אדוני יקרא אנא אדוני יושיע נא אנא אדוני יושיע נא אנא אדוני יושיע נא אנא אדוני יושיע נא זה לא מצחיק. זה היה מזמן.
המבדיל בין קודש לחול. אמן. חבר'ה, שאף אחד לא יצא עד שהם מסיימים לסדר. קצת ערבות הדדית, מה קרה?